אנחנו לא חיים על הוצאות טבע, אנחנו חיים על הוצאות אדם. אתם לא יודעים כמה אתם חשובים לנו, כמה אתם חשובים לעם היהודי. זו המתנה הטובה ביותר שמישהו מעמנו יכול לתת לארץ ישראל. הייתי עם בן גוריון אצל דגול, ודגול שאל את בן גוריון, נשיא לפרזידן, אמר, תגיד לי, מה החלום הסודי שלך? אני לא אספר לאף אחד. אתה רוצה קצת אדמה ממצרים, יש להם סיני, אתם רוצים קצת את הרי המואב מירדן, אתם רוצים קצת מים מהליטניס, אין לכם מים, אין לכם אדמה. בן גוריון היה אדם גם תמים מאוד, הוא הסמיק כולו, אמר אדוני הנשיא, אם אתה שואל אותי מה החלום הגדול ביותר שלי, זה עוד יהודים. דגול הזדעזע, אדם תמי נפשו, ועוד יהודים, מה אתה צריך אותם? יש גבול לאורך, יש גבול לרוחב, אין גבול לגובה. אתם תקווה לעם שלנו, תקווה למדינה שלנו.